אנחנו כאן עם מרק חינאוי במסחה אופן ווטר בבת ים, מנצח המסחה למרחק 1.5 קילומטרים. מרק, מה שלומך? בסדר. איך היה לנצח היום במסחה? מאוד שמחתי, עבד קשה בשביל להשיג את זה. הרגשת שהיה לך יותר קשה מפעמים אחרות? כן, גלגלים והזרימה. הזרימה. מאיזה מועדון אתה? בת ים. בת ים. מקום ראשון. מקום ראשון? אז עכשיו המועדון יהיה גאה בך. כן. מה התחרות הבאה שאתה מתכונן אליה? אליפות. אליפות בפינגה. סוף יולי. סוף יוני? סוף החודש? יולי. ואתה מתאמן כל יום? כן, 10 פעמים בשבוע. אתה מתאמן ברמה גבוהה מאוד. כן, יש לי מאמנים טובים. מי המאמנים שלך? בוא נפרגן להם. לויה, שרון אזובל, וגם מנהל של אגודה, קלמן סקר, שהוא גאה בי. אוקיי, יפה מאוד, שיהיה לך בהצלחה בהמשך התחרויות. תודה. ביי ביי.